צהריים טובים. שמי סגן אורי שלמון, ואני עיוורת מוחלטת. לא הגעתי עד כאן היום כדי לעורר השראה או לפרוץ דרך עבור עיוורים נוספים. יצאתי לקצונה כדי לבטא את מי שאני, לתרום מחלקי לטובת הצבא והמדינה ולקבל בחזרה. גדלתי וחונכתי במסגרות רגילות, החל מהגן ועד התיכון. הייתי שותפה לכל החוויות והמחויבויות כמו יתר בני גילי, והיה לי ברור שאממש את זכותי וחובתי ואתנדב לצבא. שירתי כמש"קית חינוך בכנף אחת, ובהמשך יצאתי לקצונה. גם את תהליך הקצונה ביצעתי ללא הנחות, החל ממבחני המיון, קורס קצינים והשלמה חילית בבסיס עובדה. בהזדמנות זו אני מעוניינת להעביר מסר מרכזי ויחיד. אני מאמינה שלכל אחד מאיתנו יש מגבלה מסוימת, בין אם היא גלויה ובולטת ובין אם לא. לכן עלינו, כמובילי החיל, להימנע משיפוטיות ומדעות קדומות, להאמין באדם ולתת הזדמנות. רק כך נוכל להמשיך בדרכנו כחיל חזק ועוצמתי ולהפוך את החברה למקבלת ומכילה יותר. תודה.